מהנמוך לגדול, נכון? אתה אומר להשמיד, להרוג, לאבד את כל היהודים, נכון? ואתה הולך לחבור יותר, מנער, בחורים. לא רק את הנער, את הבחורים, גם זקן. ולא רק את הזקן, גם את הנשים, ולא רק את הנשים, גם את הטף, אפילו ילדים קטנים. מה שעשו הממזרים האלה, תאמין לי, כל עונש שיתנו להם זה כלום, כל עונש, צריך לשרוף אותם חיים, לשרוף אותם חיים. אם כן, תמיד איך זה הולך, מנער, נכון? זה עם הבחורים הגיבורים, הרגו אותם, אחר כך אפילו לא גיבורים, מנער ועד זקן, ולא רק את הזקנים ואת הנערים, גם את הטף, ילדים קנטנים, ילדים בני שנה, בני חודש, טף, נכון? וגם את הנשים. מה זהו שללם לבוז? צריך לומר להפך, שהרשעים האלה רצו לגזול את ממוננו, ולא רק לגזול את ממוננו, אלא להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים מנער. למה? אומר שללם לבוז זה בסוף. למה אומר שללם לבוז זה בסוף? שמעתי פעם רעיון נפלא. היו, הגמרא מביאה את זה גם בגיטין, היו אומרים להם, למשמידים את היהודים, הם חשבו המן הרשע מחשבות רעות. הוא אומר, מה הגויים שלנו אוהבים הרבה, אוהבים ממון. תגיד להם, כל מי שהורג יהודי לוקח את הבית שלו, לוקח את ה... זהו של הכסף שלו, את הפמותים של כסף שלו, של הדלקת נרות. ממילא, אם יהיה איזה צדיק אחד בסדום, גם הוא יהיה איתנו, לכן זה החומרה, נער וזקן, טף ונשים, ועוד יותר דבר חמור, שאמרו שאם יהיה איזה אדם שהוא לא רוצה להרוג יהודים, תגידו שללם לבוז, אתה לוקח את הבית של היהודי. היו אחרי השואה, זה מאוד סיפור כואב הלב, אחרי השואה היו כמה יהודים בפולין, מסכנים, עוד מוצל מאש, כל המשפחה נהרגה, כולם נשרפו, כולם נהרגו, לא נשאר אלא בחור אחד. הלך לבית שלו. הלך לבית שלו וגירשו אותו, ויש כאלה שהרגו אותם, תבדוק את זה. היו כאלה שרצחו אותם. כן. כבר הפולנים ישבו בבתים שלהם, כשבא הילד הזה היהודי, רצחו אותו. הילד היהודי הזאת שהגיעו, זה מה שהיה המחשבה של אמן. הוא שללם לבוז, תדע לך שאתה... אם יש איזה צדיק אחד בסדום שלא יהרוג יהודים, לא כדאי לך לא להרוג, תיקח את הבית שלו. כן, עכשיו בהמשך אנחנו רואים שהמן האגגי, נכון? לכן תקנו לומר את זה בדיוק בערב פורים, שבת לפני פורים, שבת זכור, כדי לעורר את השנאה שלנו של עמלק. אני פעם אמרתי לכם את זה, אני חושב, שאם יש מצוות היום מחיית עמלק, אז כותב הערוך המרחת חינוך, היום אין את המצווה הזאת. למה? בא סנחריב ובלבל את הכל. כך הוא טוען. זה מאוד מעניין. אמרתי לכם את זה פעם, שהרמב״ם בהלכות איסורי ביאה, הביא שהיום בימינו אין מואב, אין אדום, אין את הדברים האלה. בא סנחריב ובלבל את הכל. ואפילו היה כושי. ואפילו יש לו סימנים שהוא מצרי. כמו שארץ מצרים 400 פרסה על 400 פרסה, כוש בכנערם. אתה רואה אותם כושים, זה המצרים, לא. בסנחריב, הוא בלבל את הכל. כן, בסנחריב בלבל את הכל. זה מה שאנחנו אומרים. אז כך טוען גם כן הגאון מנחת חינוך. בסנחריב הוא בלבל את הכל. ראיתי לכם את זה פעם, נכון? שאלה גדולה, הרמב״ם לא הביא את זה. הרמב״ם עליו השלום ברוב חוכמתו, את כל התורה הביא. ואת כל הפרטים הביא. למה לא כתב? היום מצוות עמלק איננה. בגלל שבסנחריב הוא בלבל את הכל. אבל אנחנו רואים שסנחריב לא בלבל אותם. הראיה. המן. מתי היה המן? לפני הסנחריב או אחרי סנחריב? אחרי סנחריב. והגמרא מעידה שהוא המן האגגי צורר היהודים. אני סיפרתי לכם או לא? שפעם הלך רב חיים מוולוג'ין, להיפגש עם הקיסר של רוסיה. רשעים מרושעים היו, אנשים רעים מאוד. הוציאו כל מיני חוקים, קנטוניסטים לכתוב ילדים. הרבה סיפורים יש, לא נחזור על זה. אז כשהוא הלך לשם, היה אלכסנדר הגדול, רשע קטן היה. הגדול היה קטן. אבל הבן שלו, אלכסנדר השני,
הוא הניקולאי, הרשע מרושע שאין כדו, הוא עשה את הקנטוניסטים, שהיהודים צריכים להביא כך וכך ילדים, והם לוקחים אותם קטנים, ממירים את הדת שלהם, מכים אותם, יש עדויות, הגויים העדים, איך שראינו את הילדים הקטנים האלה בחורף, מי שלא נהיה נוצרי, היו מכים אותו, מענים אותו, בקיצור, לא היה אכזריות כזאת כמו שהיה לניקולאי השני. כשהלך עם חיים מוולוג'ין, להיפגש עם, עם הכלב הגדול, עם האבא שלו, אז הוא יצא לקראתם והיה מכה, מכה אותם עם המשחק שלו. Yeah. מכה כזה, yeah. או רבינו, באו יהודים. אמר רבי חיים מוולוג'ין לתלמידיו, לימד אותי מורי ורבי הגאון מווילנה. תשמעו טוב, אם אתה רואה אדם ששונא בלי סיבה, זה עמלק. תדע לך, זה זרע עמלק. מאוד מעניין. אם אתה רואה אדם ששונא, מה עשינו לך? מה יש לנו? סתם לסנות אותנו. שנאה כזאת גדולה כמו הילד הזה, מה עשינו לך? באנו בגיל שש היה. מלקח את המקל שלו של המשחקים ונותן ברגליים שלנו. זה מראה שהם עמלק. לכן אני חושב שהגאון מבילנה ורב חיים מוולוג'ין והרמב״ם כיוונו לדבר אחד. שעמלק נשאר, הסימנים שלו נשארים. לכן הרמב״ם לא הביא את הדין הזה שהיום אין את המצווה הזו, רק מנחת חינוך חשב את זה. הגאון מנחת חינוך היה גאון גדול, הוא הבין שהמצווה הזאת בטלה, לא בטלה. המצווה הזאת קיימת, ואני חושב, לפי דעתי, אם אתה רואה אנשים שלקחו ילדים קטנים ושרפו אותם כריכה בדרך, מה עשה לך ילד קטן? לזרוק אותו לתנור, ולקחת ילדה קטנה לאנוס אותה ולרצוח אותה. זה עמלק, אלו הם עמלק, תדעו לכם, יש מצווה למחות אותם. מה? למדו מגיל קטן. כן, כן. אני עברתי בה, על ההר, הם עמלק, הם עמלק, האנשים האלה הם מזרע עמלק. ויש מצווה גדולה למחות אותם מהעולם. אין לקחת אותם שבויים ולא שום דבר, צריכים להרוג אותם. תפסת אותם, תהרוג אותם, תשמיד אותם מהעולם. אולי אפשר לברך, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו למחות זרעו של עמלק ותחתוך לו את הראש של הנבל הזה. הנה, מה קוראים? נוחבה? נוחבה? קבוצה איתו. אומרים שהם עשו תועבות שיהיה אפשר ל... היה רק בזמן אחד היה תועבות שהם עשו, בזמן, הוא קורא את זה באוקראינה. דאעש גם עשו את זה. דאעש, כן, הם דאעש עם מחשמם, והם עשו את זה. לקחו יהודי אחד, חתכו לו את הראש, דאעש, כן, נכון. היה איזה מסכן אחד עיתונאי. עיתונאי, כן. עיתונאי אחד יהודי, לקחו לפני כולם, לקחו וחתכו לו את הראש. אלה הם עמלק, לא? זאת אומרת שלפי דברי הגאון מווילנה והרמב״ם, אני חושב שגם הוא מתכוון כך, אם אתה רואה סימנים של שנאה כזאת שיוקדת לילד קטן שלא עשה לך כלום, לשרוף אותו חי, להכניס אותו לתנור חי. כמו שהם עשו בתרב בחברון. גם בחברון היה כך, נכון. לא כל הערבים הם כאלה, תדע לך. בחברון? אני עכשיו... לא, לא, לא. בחברון הם שונאים אותך. אז אני אספר לך עכשיו סיפור. אני אספר לך סיפור. שהייתי בארץ אחרי מלחמת ששת הימים, עוד היה, חברון זה היה טרי, 38 שנים, כל האנשים, היה בבית הכנסת שהייתי מתפלל, אנשים מחברון. והייתה אישה אחת, עד היום אני זוכר אותה, קראו לה לוי, גברת לוי. היא סיפרה לי שבחברון, ביום השחיטה, שזה היה, אם אינני טועה, ביום נחמו נחמו עמי, זה היה בשבת אחרי תשעה באב, היא סיפרה לי שערבי אחד החביא אותה בבית ולא נתן להם להיכנס לשחוט אותה. היא סיפרה לי את זה. היו גם בחברון כמה, מתוך העמלק הזה היה איזה ניצוץ אחד כנראה. אני שמעתי בחברון. היא סיפרה לי, לא נתנו לי, כן, נמשיך. כן, יש לנו כאן את עניין של האגגי, זה ראייה גדולה הסיפור הזה של האגגי, שחד חריב לא בלבל אותם. האגגי, מזרע אגג מלך עמלק. רבותינו, יש מדרש שאומר שבאותו היום ששאול עשה להם את השחיטה, הוא התחפש. הוא לא הרג אותו, את אגג מלך. למה? הוא חשב אותו בטעות, ובלבל אותו, כן. עד שבא שמואל, ואמר, צריכים להרוג אותם, מה אתה משאיר אותם בחיים? אליה עמלק, זרת תמה. נמשיך עוד. יש לנו דבר נוסף בסיפורים שלנו של הנס, שאנחנו רואים
שהכל תלוי ביד הקדוש ברוך הוא. לא יודע אם אתם שמעתם היום, בימים האלה, אמרו שהם ידעו, ראו סימנים, היה סם, היה כל מיני סימנים באותו לילה, שמעתם מזה או לא? יום לפני זה. כן, יום לפני זה. ראו סימנים והשם סגר את עיניהם. ואני פעם אמרתי לכם גם כן, בפורים הם רצו להשמיד את הגוף, נכון? הם לא רצו את הנשמה, לא אכפת להם, תהיה דתי, לא דתי, כן דתי, מאמין. בחנוכה רצו להשמיד את הרוח שלנו, אבל בפורים את הגוף. נשנה ברירה. כן, ומה הם עשו? והם הלכו בפורים והתפללו, נכון? למה הם לא הלכו להילחם? הלכו בסוף, הלכו להילחם. לא, בסוף, אחרי שכבר היה גזירה מהמלך, השוטרים כבר היו עוזרים להם להשמיד את הממזרים האלה. 75,000 עמלקים הרגו. בשנה בירה הרגו היהודים. אבל בעצם לא נלחמו היהודים. לא נלחמו. אני ראיתי פעם משהו נפלא, שמעתי את זה משם הרבי מלובביץ, משהו נפלא. הוא אומר שבחנוכה רצו להשמיד את הרוח, שם הם נלחמו, נכון? נלחמו בגוף. ובפורים רצו להשמיד את הגוף, שם הם הלכו להתפלל, עשו צום את הנרד, לא הלכו להילחם, הלכו להתפלל. הוא אומר שזה סימן, מה שהגויים מתקנאים בנו, זה סימן שאנחנו בזה טובים. יהודי צריך להיות טוב גם בגוף וגם בנפש, גם להיות חזק וגם צריך להיות אדם שעובד את השם. אז הוא אומר בחנוכה, מה קנאו בנו? קנאו ברוח, זאת אומרת ברוח היינו טובים, הקבוצה של היהודים היו טובים מאוד, אלה שנלחמו, היו טובים. מה היה חסר להם פה? מה הם קנאו בנו? בתורה. אז הם היו טובים במה? ברוח. מה הם היו חלשים? בגוף. שם צריכים לחזק את זה. אבל בפורים זה היה להפך. מה הם קנאו ביהודים שהם היהודים, לומדים תורה? לא, יש להם real estate, יש להם בניינים. היהודים, מה שאמר היטלר, כל הכסף של העולם ביד היהודים. המשוגע הזה, כל הכסף של העולם. כל הרכוש של העולם ביד היהודים. הם שולטים בכל הכספים. זה היה עמלק, נכון? אז במה אנחנו חזקים? בגוף. מה אנחנו חלשים? כשאנחנו חזקים בגוף, מה הגויים מתקנים בגוף שלנו? אנחנו חזקים בזה. מה אנחנו חלשים? ברוח. ברוח, המלך, בואו נעשה תפילות, צומו וצומו עליי, ואל תאכלו ואל תשתו. אני חושב שאמרתי לכם איזה פעם, לא? אני חושב, ראינו במשנה ברורה את זה, לא? את הרעיון הזה. הלכו חנוכה, אולי. גם כתבנו את זה, גם כתבנו את זה בדבר תורה. כן, זה טוב, זה רעיון נפלא. משנה ברורה, סימן תפרש עין. הרב הראה לנו את זה, אני חושב. תפרש עין, סעיף קטן וב. ונראה הטעם דלא קבעו כאן לשמחה כמו בפורים, כי בפורים הייתה הגזרה להשמיד ולהרוג את הגופות, שהוא ביטול משתה ושמחה ולא את הנפשות. שאפילו אם המירו דתם חס וחלילה, לא היה מקבל אותם. וכך, כשהצילם הקדוש ברוך הוא ממנו, קבעו להללו ולשבחו יתברך, גם כן על ידי משתה ושמחה. מה שאין כן במעשה דאנטיוכוס, שלא גזר עליהם להרוג ולהשמיד, רק צרות ושמדות כדי להמיר דתם, להשכיחם תורתך ולהעבירם מחוקי רצונך. אם היו ישראל מכניעים, נכנעים להם, להיות כיבושים תחת ידם ולהלו לאמץ וחוזרים לאמונתם חס וחלילה לא היו מבקשים יותר אלא שהגביר הקדוש ברוך הוא יד ישראל ונצחום. כן נכון, זה הרעיון הזה, אבל שהגויים מתקנאים בנו את זה הוא לא אומר. זה מהרבי מלובביץ'. כן, נפלא. טוב, נלמד גם על פרשת השבוע קצת.